גדלתי בבית שהיו בו שתי שפות, שתי תרבויות, שתי דתות, ואני זוכרת שגם בתור ילדה, כבר אז ידעתי ליהנות מזה, והיום אני יודעת שלמרות כל האתגרים שזה מביא איתו, וכל הקשיים לפעמים, זה גיוון לי את העולם בצורה בלתי רגילה. ומעניין אותי לפגוש עוד זוגות כאלה, כמו ההורים שלי, שחצו איזו גדר מטאפורית, או אמיתית אפילו, בשם האהבה. אנחנו הישראלים, אנחנו כל הזמן חושבים מחוץ לקופסה, והם התרבות שלהם הם בדיוק הפוך, הם כאילו הכל זה מסודר, הכל לפי הספר, הכל בקווים ישרים, אין עיגולי פינות. נכון? מה זה מסודר? מסודר, it's organized. It depends on which parents. No, the Soviet education, it's... There we go again. Soviet thing, honestly. I'm Anya Cohen. I'm 25 years old. I originally come from Odessa in Ukraine. I'm married to Or Cohen and we live together in Nesher. So welcome to our second home. מה נשמע? טוב, שלמה. אני אור כהן, בן 30 מנשר, נשוי לאניה, עובד כנהג מונית ויש לי חנות תכשיטים קטנה. נמצאת פה וצריכה להתמודד עם האנשים שאנחנו מתמודדים איתם פה באדם, אז זה גם הופך אותה לישראלית, מהר מאוד. I put it here? No, put it I here. always put it here. אתם רוצים לספר איך הכרתם? הכרנו בטינדר. אני הגעתי לאודסה, הורדתי טינדר, רשמתי ישראלי in אודסה עם סמיילי, למחרת בבוקר אני קם ב-12, 1 בצהריים, מלא התאמות, כאילו אני איזה ברד פיט. בתכלס, 80% מהם הצעות מין. אז כל אלה שהציעו לי הצעות מגונות, מחקתי, שמתי בצד, והייתה שם את אניה. He was like so upfront with me. He texted me and he's like, Anya, I'm gonna be honest with you. You look very cool, so maybe we'll like meet, you know? And then you ask me what is the most important thing in life. Yes. I told her family. הבא. ראש, מה אתה מעדיף, 4 מתל אביב או רמת השרון פלוס צומת בני דרור? תל אביב זה 2 כתובות. זה לא משנה לי. אז רמת השרון פלוס צומת בני דרור. כן, סבבה. The first week that we met, when I came to Israel, it was the first day he told me that I'm gonna marry him and I'm gonna give him 3 boys. This is what, I mean, no discussion, yeah, like 3 boys you give me and you marry me, that's it. Like, yeah. But wasn't there a moment that you were thinking, okay, she will give me 3 boys, but these 3 boys are not going to be Jewish? I know that I am not Jewish, so I will not give birth to a Jewish kid because you counted my mother. But what matters is that the kid will grow up a good person, able to make a world a better place, and if he wants or if she wants, they will follow these traditions. It's entirely their choice. Есть посмотреть латунь, есть посмотреть серебро. באחד הבקרים היא עזרה לי לכמה רגעים, אני יצאתי מהחנות, ועברו פה פקחים של משרד האוכלוסין וההגירה. הוא בחורה יפה, התחילו איתה, 2 ערסים. ואז הם ראו שהיא לא מדברת עברית. אמרו לה, תראה לי תעודת זהות. אין לי תעודת זהות, תראה לי פספורט, הפספורט בבית. מגיע בן אדם, שמע, אין מה לעשות, אנחנו חייבים לגרש אותה, אנחנו ניקח אותה למעצר, ומהמעצר אנחנו מחויבים על פי חוק, תוך 72 שעות, להוציא אותה מהמדינה. לקחו אותה לבית כלא ברמלה. כלא, עם הדלתות הכחולות, אני הייתי בשוק. גם שכרתי עורכת דין ושילמתי את כל החסכונות שלי, פתחתי על זה. אני הבנתי כבר לאן היא הולכת, בגלל זה ככה בכיתי שם גם. אמרו לי, טוב, יש לך כמה מילים להיפרד ממנה? שם אמרתי לה, אני רוצה שנתחתן ותנסי לי, והתנשקנו ובכינו. Yeah, he proposed me in a prison. ובכינו, Yeah, he came and he's asking me, I know maybe it's not the right time, I wanted to do it romantic, but like, here we are, and will you marry me? אם הייתי כאילו נותן באמת לכולם להשפיע על מה שאני רוצה באמת, אז אין סיכוי שהייתי מתחתן עם אניה. שבת שלום. שבת שלום. Did
Did you ever talk about, becoming Jewish? Yeah, I spoke many times about this. At this point in my life, in my brain that I have right now, I cannot change my identity and become somebody entirely different. It's like to put yourself in a new frame, that you don't fit in. And I'm just very grateful that he fell in love with me the way I am. And so did I. שלום! מה נשמע? אנחנו רעבים. מה נשמע? חיבוק, לא? מה המצב? עומר, תביא חיבוק. אני אמרה שאת מכינה במיוחד בשבילה דברים? נכון, הנה. והנה, היא מהממת, היא ממש מקסימה, אני אוהבת בה. נהדרת. היא מה זה ילדה חמה. וכשהכרתי את ההורים שלה, אז הבנתי מאיפה זה בא. היא באה מחינוך כזה, יש לה הורים מקסימים. כששמעתי שזה רציני, אז הרגשתי כמו סכין כזאת, ואז בעלי אמר לי, למה את בוכה? אז אמרתי לו שבכל זאת, גם אנחנו כהנים, ואנחנו באמת ליברליים מאוד, חילוניים. ואז הוא אמר לי, מלכית, כל כך רצינו שהוא יהיה בזוגיות טובה, טוב לו, טוב לנו, בואי. ניתן לו לפחות את הכבוד שאנחנו מכבדים את שי וענבל. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. תביא את הצלח. לא שווה. עומר, בוא תראה מה זה לא אומר. בסדר, אז אני תמיד עושה מגוון, אין בעיה, תמיד יש סלטים, תמיד היא גם אוכלת כמו ציפור. מה היא אוכלת? זה טוב. כמו שאצל שי אנחנו ידענו שהדברים ברורים, ושי יצא מבעל 5 שנים, אצל אור, אנג'ל ואני דיברנו על זה, ואמרנו, כמו שאצל שי היה ככה, אצל אור היה בדיוק הפוך, אור יפתיע אותנו. לא ידענו הפתעה כזאת גדולה, אבל אמרנו, מסוכן הבא, גדולה וטובה. אשכנזייה, תביני.